שלום חברים וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרת הסרטונים רפיד בגובה העיניים, בו אנחנו מנתחים משחק רפיד שאנחנו משחקים ביחד. המקרה זה כבר פרק מספר 7. אני אשתף אתכם שברקע אנחנו מתקדמים ברייטינג ועלינו כבר מעל 100 נקודות רייטינג. אז יש שיפור ואנחנו משתפרים, וזה מצוין. בהמשך אני אוסיף גם את הנושא של הרייטינג ונשים לנו יעדים של רייטינג של דירוג. כרגע אנחנו מתמקדים במשחק עצמו, לא מתעסקים בדירוג ולא בכלום. אז בלי יותר מדי מילים, בואו נתחיל ונעשה כרגיל, ננתח את המשחק, נעבור על מה שעובר לי בראש ואחר כך ננתח אותו עם המחשב. פתיח ומתחילים. אנחנו עושים רפיד 10 דקות. אוקיי, משחק מתחיל, אנחנו בלבן. אתם כבר מכירים את הפתיחה הפולנית, אנחנו מתחילים עם הפתיחה הפולנית. זו תגובה רגילה לגמרי, בית 4. אוקיי, יש לנו פה את הפרש שמתפתח, ואז אנחנו יכולים להציק לו עם הרגלי, שזה הרעיון של הפתיחה, שהפרש בעצם מציק לרגלי. שימו לב, הפרש פה הוא בקצה הלוח. זה כבר איזשהו הישג שהצלחנו להשיג בפתיחה. אני חושב עכשיו איך לנצל את זה שהפרש נמצא מחוץ למשחק. הרעיון שהפרש הזה מונע ממני להעביר ג4 בעמדה הזאת. אז אני מנסה לחשוב איך אני בעצם מתקדם. פשוט אני חושב אני אשחק ד' 3, פרש ד' 2 ואז ג 4. זה רעיון די מקורי אני חושב. ג 4. אוקיי. אוקיי. פיתוח כלים. יש פה אפשרות אולי להציק למלכה בהמשך. עם הפרש פה. כנראה שהוא ישחק את המסע הזה. אוקיי. מה המטרה שלו? הוא מביא את המלכה לכאן. אני לא רואה איזשהו איום מסוים. הוא מונע ממני את זה. מונע ממני להתפתח עם הרגלי במרכז. שאלה, אולי כדאי להחליף מלכות. ככה. ככה ולהחליף את המלכות האלה. דווקא אני אוהב שהמלכה שלו במרכז, אני יכול להרוויח עליה טמפו. בואו נמשיך פיתוח כלים. פיתוח כלים פשוט. הוא מוציא את הפרש. תרץ, סליחה. בואו נעשה דבר כזה. נאיים על המלכה. נעביר את הפרשים, ואז נוציא את הרץ מהעוגה ד' 3. אם הוא יבוא עם המלכה לטור ז' וימנע ממנו את זה, רגע, אז ככה אני יכול פשוט להמשיך את התוכנית ולהציק למלכה. אוקיי, אז הוא נשאר פה על העוגה הזאת, ולא מאפשר לי להוציא את הרץ, כי אחרת הוא יקה כאן. אוקיי. מעל פרש לכאן, הוא יבוא לפה פשוט. חשבתי רגע על פרש לכאן, מאיים על המלכה. המלכה כנראה נשארת פה בטור. פרש לכאן, מאיים פה. לוקח, לוקח. נראה לא רע. נראה לא רע, וגם נפתח לנו
האלכסון של הרץ. בוא נלך על זה. פרש לכאן. כנראה מלכה לכאן. שח. וואלה, מסע ביניים. שקט. שח. כן, את זה לא ראיתי. אני חייב לעלות עם המלך למעלה. שח כזה הוא מאיים פה על הפרש, אז אני חייב לחזור. טוב, התפתחות האירועים לא לטובתנו לאחרונה. הפסדנו רגלי. אבל השאלה, אחרי ההפסד הרגלי הזה, האם אנחנו לא זוכים פה בכלי? אם אני מלכה לכאן מאיים על שני הכלים האלה איום כפול, זה לא איום כפול? בואו נראה. מאיים פה על שני הכלים. נראה שככה, שהוא רוצה, מכה, מכה. ואז מלכה לפה, צריח לכאן. התפתח פה משחק מאוד מעניין. התפתח פה משחק מאוד מעניין. יש לו פה בעיה עם הכלים האלה. יש לו שני כלים מאוימים כרגע. ואולי האופציה, כן, חשבתי על זה. אז אולי פשוט צריח לכאן ולהגדיל את הלחץ על הפרש. מה הוא עושה עכשיו? פרש מרותק. חבל שזכינו בכלי? כן, זכינו בכלי לדעתי פשוט אפילו יותר מכלי אחד. מכלי וחייל אולי אפילו. בוא נראה. לא, מכלי. זכינו בכלי נקי. איך להכות עם המלכה עם הצריח? נראה לי עם הצריח. והוא יצטרך לבוא לפה עם המלכה. רגע, אבל גם אז... אוקיי. ברח עם המלכה. אני יכול להכות פה לזכות בחייל. אבל האמת היא שבעמדה הזאת אני מעדיף יותר את הביטחון של המלך איכשהו. זה מסע מציק. שאלה טובה מה עושים פה. אולי קודם נעיף מפה את הרץ החזק הזה שמונע מהמלך שלנו לעבור לעוגה השחורה. אוקיי. כנראה שזה המסע שלו. וואלה. ככה, אוקיי. יש לו התקפה כפולה. אנחנו פשוט נזוז עם רגע, אבל אז הצריח נכנס כאן. זה לא עמדה נעימה כל כך. ואנחנו מובילים בכלי. בוא ניקח פה את החייל. ונאיים על הרץ. אוקיי. לוקח. לא הבנתי כל כך מה הוא השיג בזה. אני מאיים פה כמובן שח. וואי, אוקיי. נכנס בשח. נשאר פה על הטור הזה כדי שלא ייכנס לנו גם הצריח לעניינים. אוקיי. שח כאן כנראה.
ערכה חוסמת. אוקיי, הגענו לסיום. לסיום שאנחנו עם כלי יותר, וזהו. בואו נוציא את הרץ הזה, נפתח אותו בצורה בריאה, לכאן. המסע הבא זה מלך לכאן, ולהוציא את הצריח השני כנראה לטור הזה. שני צריכים פעילים. זה צריך להיות משחק שלנו, אנחנו מובילים בכלי, אבל על תמורת חייל, כלי תמורת חייל. כנראה שזה הוא רוצה אולי. אוקיי, ככה. רציתי להכניס את הצריח השני למשחק. בואו נראה אם אנחנו מצליחים. כרגע הוא לא מאיים שום דבר קונקרטי. אוקיי. נכנסים עם הצריח השני למשחק. מסע הבא יכול להיות צריח לכאן, איום על הפרש. אוקיי. לא יודע לאן הפרש הזה ילך. לפה חזרה. אוקיי. זה נראה מסע חזק. פרש לכאן. יחיד. עכשיו חשבתי אולי לנסות מזלג פה ולכפות חילופי פרש. בשורה שביעית להשתלט. להשתלט גם על השורה השביעית שלו. אוקיי. אולי מיד להשתלט על השורה השביעית. בוא ננסה. ככה, הוא לוקחים, שורה שביעית שלנו. אוקיי, חוזרים. יש לי פה רעיון מאוד פשוט. בוא נקבע לו את הרגלי הזה, שלא אוכל להתקדם. שורה שביעית. זה כבר מאוד קטלני, הסיפור הזה. ואז זה פה. אנחנו זוכים ברגלי הזה כנראה. או בזה. אוקיי. בואו ננתב את הרץ שלנו להתקיף את הרגלי הזה. זה נראה מאוד טוב, נראה מאוד פשוט וסטרייט פורוורד. ההתקפה שלנו נראה לי מאוד פשוטה פה. אוקיי. טוב, נקה כאן. שף. אנחנו מאיימים מט כאן, צורה אחורית. בוא נקה כאן. עכשיו אנחנו מאיימים גם עם הצריח, וגם עם הרץ. הוא לא יכול להתקדם כי אז הצריח נופל. בוא ניקח. אוקיי. מאיים לנו על הרץ. אנחנו מאיימים פה על החייל הזה וחוסמים את ההתקדמות. אוקיי, מאיימים לזכות פה. מניח שהוא ייחלם בקרוב. כלי יותר, שני רגלים יותר, 3 רגלים יותר. אוקיי, ככה. צריך לשחק מהר כי אין לנו הרבה זמן, אבל זה נראה טוב.
לוקחים כאן, ואנחנו עם 4 רגלים יותר, כלי יותר, אני חושב שהוא יכול להיכנע. אני לא רוצה הנה הוא נכנע, אני לא רוצה שהרץ יעמוד בדרך של החיילים, אז רציתי להעביר אותו לפה, ולהתחיל לדחוף חיילים. טוב, בואו נראה מה היה במשחק הזה, בואו ננתח אותו, בואו נעבור עליו קודם כל בלי המחשב, ואחר כך נעבור עליו עם המחשב. אז מה היה לנו כאן? בית 4, עד כאן הכל כרגיל, הצקה, פרש בצד, והתוכנית שהייתה לי, אחרי שהבנתי שכאן בעצם אני לא יכול לפתח ישירות את ג4, חשבתי על ד3, פרש ד2 ואז ג4, וזה מה ששיחקתי, פרש ד2 וג'4. אוקיי, הוא מכה, פה בסדר, פיתוח כלים, רץ בסדר, מלכה הוא לא מאיים על כלום, פיתוח כלים, רץ, פיתוח כלים גם, למרות שהוא, כן, אוקיי, את הרץ הזה הוא מתכנן לפתח מפה, ואת הרץ הזה כנראה מכאן, כמו שהיה במשחק. עכשיו מאיימים על המלכה, המלכה זזה, מאיימים עליה שוב, ועכשיו שימו לב, זה כבר מסע לא מדויק בעיניי, כי נפתח פה האופציה הזאת של השח הלא נעים הזה. וזה פשוט היה פספוס, המסע הזה. היה פספוס בעיניי. הוא חזר, אז עוד היה לי איך לתקן את זה. פשוט עכשיו אולי רץ לכאן, כדי למנוע את השח הלא נעים הזה. אבל לא עשיתי את זה, נכנסתי עם המלכה, לאיים על המלכה, שח לא נעים, והפסדנו רגלי, רגע שח, חוזרים, והרגלי נפל. אבל, זה היה רגלי שאסור לקחת אותו. בעצם פה, איזה פשוט זה. הוא יכול להכות את הרץ. מה הוא הסתבך? הוא יכול להכות את הרץ ולעלות ליתרון, פשוט של רגלי. אבל אז הפרש לא יוצא. הוא מכה את הרץ, אני מכה את הרץ, והפרש לקוד. אוקיי, הבנתי, זה קצת יותר מסובך. אז יכול להיות שהטעות שלו הייתה כשהוא הכה פה את החייל. זה היה מוקדם מדי. קודם כל להכין את זה איכשהו, ואז להכות את החייל. כי החייל הזה לא באמת יכול להתקדם או משהו. אוקיי, בוא נשים פה רגע הערכה של מחשב. מחשב אוהב את העמדה על השחור, והוא מציע בשלב ראשון A5, לדחוף מכאן את הפרש. אוקיי. זה המסע המומלץ של המחשב, כנראה A5, A4 כזה, ואז פשוט הפסדנו כלי. כן. מה עושים נגד זה? A5, יש מה לעשות נגד זה? פרש ג2, לאיים פה על הרץ. רץ ד6, ועכשיו יש פה איום כזה. אז עכשיו אפשר לחזור עם המלך כדי לא לאבד את הפרש, והעמדה נראית הרבה יותר טובה לשחור. אין ספק שהעמדה נראית יותר טובה לשחור. למזלי הוא לא מצא את זה. אז אחרי זה ככה, והוא היכה, ופה באמת הוא איבד את היתרון לגמרי אחרי מלכה ב3. פה הוא צריך לשחק מלכה ג5 כמו שהוא שיחק במשחק, זה נכון, הוא שיחק נכון. פרש ג6, לא, מה הוא עושה על צריח ג1 כמו ששיחקתי? הוא פשוט משחק פרש א5, הוא לא ראה את זה במשחק. זה המסע היחיד שמציל אותו. פרש א5, בואו נראה את הווריאנט, פרש א5, צריח מכה נגיד, פרש מכה, ואז צריח ג7, ודי שוויון,
בעצם יש לנו פה שוויון בעמדה, גם מבחינת הכלים וגם מבחינת העמדה, נראה עמדה שוויונית. ללבן יש את הטור הפתוח הזה לצריח, ולשחור, כנראה שבמסע הבא הוא מחליף את הפרשים, ולשחור יש זוג רצים, גם ללבן יש זוג רצים. לא יודע, עמדה שוויונית, אני באופן אישי מעדיף פה את העמדה ללבן. אני חושב שיש קצת יותר יוזמה ללבן. מלך במרכז כבר. שאלה. יש קצת בעיות גם ללבן, הרץ הזה לא מפותח. מעניין. טוב, אבל מה שהיה במשחק, בואו נחזור למה שהיה במשחק. פרש ג5, צריח ג1, רץ ל-א5, לקחתי, חזר אחורה, פה פרש ג6, במקום רץ ג3 יותר חלש, פרש ג6, כן זה הגיוני, מכה, הכיתי, ככה, מלכה א3 לא לתת הצרחה, מלכה א3 לא לתת הצרחה קטנה, אבל לא שיחקתי את זה, הכיתי פה את הרגלי, ופה יש לו פשוט מזלג. יש פשוט מזלג שלא פספסתי, פרש ד5. וגם הוא פספס למזלי. הוא לקח כאן. אני לקחתי פה, וגם עדיין המזלג הזה, אבל הפעם המזלג לא עובד. כי אם הוא נותן מזלג, אני יכול שח כזה, או ששח כזה. שח כזה זה מת ב2, כן. זה מת ב2, בואו נראה את זה. הולך לכאן. וצריח א8 מת. מלכה א8 מת. כן. אבל הוא למזלי לא ראה את זה. לקחתי כאן, הוא לא עשה את המזלג. הוא לקח כאן, לקחתי כאן. עכשיו כבר המזלג לא עובד, כמו שראינו. הוא לוקח בשח. מלך ה1, שימו לב, צריך להימנע מהטור הזה, כדי שהצריח השני לא ייכנס למשחק. שח, מלכה ג1, מכה, הצרחה. כן, שיחקתי מדויק פה. בסדר, זה לא הכי מדויק, אבל זה לא נורא. אוקיי. לפתוח דרך לצריח מדויק. נכניס את הצריח למשחק. אוקיי, זה בסדר. פרש מאוים. פרש ב6. פרש ה5. ועכשיו אני כופה חילופי פרשים עם המזלג הזה. חוזר. מקבע לו את החולשה של הרגלי הזה. צריכים בשורה שביעית. חוזר מגן. מתקיף את החייל בבית 5. אין הגנה מי יודע מה. שיחקנו את זה בסדר. ופה רץ ד3, מתקיף עם שני התקפות את הרגלי. מתקיף, לא מתקיף כאן כלום, זה מת במסע. ולא ראיתי את זה, פספסתי פה מת במסע. לקחתי פה, לקחתי, מאיים פה מת בשלושה מסעים יש לי כאן. זה מת פשוט, אני לא יודע מה עבר לי בראש. לא יודע למה לא עשיתי מת, זה מוזר. טוב, אז ראינו את המשחק הזה, מקווה שלמדתם ממנו כמה דברים. אני למדתי תתחילו להיות ערניים לשחים בתחילת המשחק, לא לפספס שח כזה שבעצם מערער לנו את כל העמדה. במזל הצלחנו לנצח את המשחק.
ובינתיים מי שנהנה מהסרטונים האלה מוזמן להשאיר לייק, להירשם כמנוי לאתר ולהעביר פעמונים להכל. וזהו, ביי בינתיים.